אז אתם לא מריחים את זה. אגב, גם אני לא מריח את זה, כי ביום לא מריחים את זה. אבל בלילה, אוח, בלילה, כשיש לנו את יערת הדבש, אתם רואים את הפריחות, תסתכלו איזה יופי, איזה יופי. הצסטרום הלילי, יערת הדבש. קודם כל, זה שיח גדול מאוד. חבר'ה, זה שיח שממש יכול להיות גדר חיה, יכול להיות כצמח מוקד, יכול לשים פרט אחד בגינה או במרפסת, בשמש מלאה ואפילו בחצי צל, ויהיה לי ריח כל הקיץ. רגע, ריח נהדר. עכשיו, מי שלא מכיר את הטיפול הנכון ביערת הדבש או בצסטרום, יודע שהרבה פעמים אנחנו רואים תעלים מתקפלים, והרבה פעמים הוא לא פורח לנו, ואז אנחנו לא מקבלים את הריח. אז חבר'ה, הצמח הזה אוהב הרבה מים, והוא נהנה גם מדישון. אם לא נדשן אותו, הוא לא יגדל ולא יתפתח, ובטח שלא ייתן לנו את הפריחות. וכשאנחנו רואים את העלים מקופלים, סימן שכנראה לא טיפלנו בו נכון. עכשיו, זה לא חוכמה כבר לתת לו ריסוס בשלב הזה, חבר'ה. החוכמה היא לדעת לטפל בו כמו שצריך, ולכן לדאוג לתת לו מים, ברור, לדאוג לתת לו דישון כמו שצריך, ואז הריח הזה, כשאני אגיע בערב, אני אהיה מסטול מהריח המדהים של יערת הדבש. מומלץ, אבל לדעת איך לטפל בו.